האם צריך למנות שר אוצר מקצועי? האם מודל החלט נכשל? ואיך מחזירים את העובדים למקומות העבודה? עורך דין אוריאל לין, נשיא איגוד לשכות המסחר, ברעיון מיוחד עם הפרשן הכלכלי של מעריב יהודה שרוני. אוריאל לין, שלום, מה שלומך? שלום רב יהודה. נשיא איגוד לשכות המסחר. אני שמח שאתה פה. אני רוצה לשאול אותך, האם נכון להיום, שנה אחרי פרוץ מגפת הקורונה, האם אתה מרוצה מתוכניות הסיוע שניתנו עד היום למגזר העסקי? אני הייתי אומר שאני מרוצה חלקית. אני גם מבין את הבעיות שהממשלה הייתה צריכה להתייצב בפניהן. כולנו היינו בלתי מוכנים למשבר נמשך כל כך ארוך. אני זוכר שהצעתי לאוצר ללכת על פי הנוסחה שהייתה במלחמת לבנון השנייה בשנת 2006. הם אמרו, אנחנו לא יודעים כמה זמן יימשך משבר. ביחס לנוסחה של גובה המענקים לעסקים. אני חושב שבסך הכל אנחנו לא יכולים להתעונן, נעשו מאמצים רבים לתת סיוע, סיוע ניתן בכיוונים שונים, בדרכים שונות, אבל בסך הכל אני חושב שבהתחשב בנסיבות, גם במגבלות שקיימות של ממשלה ותקציב וכל הקשור בכך, הממשלה סייעה למגזר העסקי. בכל זאת, מה מפריע לך נכון להיום? חוץ מהצד הכספי, יש דברים נוספים שאתה מרבה לדבר עליהם, כמו נושא הארנונות, כמו נושא הפטור ממע"מ, כמו נושא החל"ת, הרבה מאוד נושאים אחרים. האם אתה מצפה שהממשלה הבאה קודם כל תטפל בדברים האלה? בהחלט כן. תראה יהודה, אני רוצה לומר לך, אין לי ספק שהיום יש לנו הזדמנות היסטורית, ואני לא אומר סתם, הזדמנות היסטורית לשדרג את כלכלת ישראל. המשבר הזה יצר תהליך התייעלות בלתי רגיל במשק, שאי אפשר היה לעשותו קודם לכן. הרי בסופו של דבר, עסקים נאלצו לשרוד, להתקיים, בהרבה פחות כוח אדם מבכלל. הגענו לתוצאה שהרבה עסקים נוכחו שהם יכולים להגיע לאותה רמה תפוקה בפחות כוח אדם. מה שאתה אומר זה דבר מאוד מדהים, כי מה שאתה אומר, חלק גדול מאלה שיצאו לחל"ת, כבר לא יהיה להם לאן לחזור. בוודאי שלא. עכשיו, זה הנקודה. תראה, אני אומר, הכלכלה צריכה לשרת את החברה, קודם כל. יש לנו היום בערך 700 אלף מחוסרי עבודה. מתוך ה-700 אלף מחוסרי עבודה, בערך 350 אלף זה מחוסרי עבודה מובטלים שאין להם מעסיק. אין להם מעסיק שהם יכולים לחזור אליו. ונוסף לזה, 350 אלף שנמצאים בחל"ת, שלא בהכרח המעסיקים יקבלו אותם בחזרה. אנחנו היום נמצאים בפני תקופה של אבטלה חמורה מאוד, למרות שהיא יורדת. אבל צריך לראות את הדברים בראייה כוללת, בראייה רחבה, בראייה נכונה, ומשום כך אני אומר, צריך לדעת איך לתקוף את הבעיה הזו. תן לי הערכה, כמה לדעתך לא יחזרו לעבודה אחרי יוני 2021, שאז החל"ת מסתיים? אני מעריך שבין כ-400 אלף. 400 אלף. בוודאי. זאת תראה. אומרת, כוח האדם, האבטלה תהיה למעלה מ-10%. תראה, אני צריכים להבין, יש פה תהליך התייעלות אדיר, שכתוצאה ממנו אנחנו יצרנו אבטלה מבנית חדשה של בערך 150 עד 200 אלף. נוסף לזה, הכלכלה היא לא במלוא תנופת עבודתה. ייקח זמן עד אשר תהיה במלוא תנופת עבודתה. וגם כשהיא תהיה במלוא תנופת עבודתה, אתה לא תחזיר את כל העובדים בחזרה למקומות עבודה, אתה תחזיר פחות עובדים למקומות העבודה. עכשיו אנחנו נמצאים במצב ש-700 אלף איש נמצאים חוסרי עבודה כרגע, לא עובדים. עזוב, חל"ת, לא חל"ת, כרגע 700 אלף. אתה בתנופה הכי חיובית שתהיה, תוכל להחזיר, נאמר, 300 אלף. יישאר לך עדיין 400 אלף, ומשום כך אני אומר לך, יהודה, אנחנו בנינו לפחות 5 סעיפים מרכזיים, קווי פעולה שאם יבוצעו, אני חושב שאנחנו לא רק נעבור את המשבר, אלא נשדרג את כלכלת ישראל. אז בוא תן לי אותם בקצרה, בבקשה. בקצרה. הדבר הראשון זה לעודד עובדים לחזור למקומות עבודה עד סוף השנה. לא יופי, תמיד. איך עושים את זה? ההצעה שלנו הייתה לתת להם מחצית מהחל"ת או מחצית מדמי האבטלה. אוקיי. אבל רק ברמות השכר היותר נמוכות מ-12. דבר שני. דבר שני, הורדת עודף הרגולציה במדינת ישראל. אנשים לא מבינים, חושבים שרגולציה זה נושא משעמם. הרגולציה גוזלת מאיתנו 5% תוצר. קרוב ל-50 מיליארד שח, אבל, עודף הרגולציה. אבל גם אם יגידו לך, אנחנו הולכים להוריד את הרגולציה. אוריאל, אנחנו מכירים הרבה מאוד זמן, נכון?
לא נמנה פה כך. לא נגיד כמה שנים. לא. כמה שנים אנחנו מדברים על רגולציה וכלום, לא קורה. אבל פה הנקודה, יהודה, אנחנו עומדים בפני משבר כלכלי אדיר. אי אפשר כל הזמן רק להזרים כסף ולהזרים כסף. כשאתה עומד בפני משבר כל כך חמור, אתה רוצה לראות שאנחנו מגייסים את הכוחות. אני לא מדבר על דבר חדש. החלטת ממשלה מ-2014, אוקטובר 2014, להוריד את הרגולציה היה צריך עד סוף 2020 ב-25%. אתה יודע מה זה היה עושה למשק? מה זה היה מוסיף לנו בתוצר, מה זה היה מוסיף לפריון, למקומות עבודה? אז את זה, את ההחלטת הממשלה הזו, חייב לבצע עד תום 2021. ועכשיו הייתה ועדה בין משרדית שגם היא אמרה, אי אפשר להעלות את הפריון בגלל עודף הרגולציה. אז על מה אנחנו לומר, שאי אפשר לעשות את זה? למה? כי הרגולטורים שולטים בנו? כי השרים הם חלשי דעת? חייבים לעשות את זה. אתה אומר חייבים, אתה מאמין שזה יקרה? כן, אתה אופטימי? אני אופטימי משום שאם אנחנו מאיפה אופטימיות? אם אנחנו כולנו נבין את חומרת הבעיה ונפסיק לזלזל בנושא הזה ונבין שכאן אנחנו מוסיפים מקומות עבודה, אנשים מעסיקים עוסקים ברגולציה, לא בעלת הפריון, לא בניהול, כשיבינו את הדבר הזה קצת יותר לעומק, אנחנו כן נוכל להתגבר על זה. זה היה הסעיף השני, יהודה. אוקיי. עכשיו, יש לי סעיף שלישי כמובן, ופה אני לא רוצה להיות מקורי דווקא. זה הזרמת כוח הקנייה שיש לנו פה בישראל, מוסדי ואישי. הזרמת כוח הקנייה זה למגזר המקומי שלנו. אני יודע על מה אתה מדבר. מה? ותרשה לי להוציא לך את המילים מהפה. אתה מדבר על ביטול אפליית המע"מ בין המגזר הפרטי, העסקי בארץ, לבין היבוא שיש היום. גם על יבוא מוטל, יש פטור של 75 דולר, ופה ממע"מ, ופה הפטור הזה לא קיים. אז תראה, יהודה, נתונים של 2019 כרגע, הצריכה הפרטית בישראל 750 מיליארד. צריכה פרטית 750 מיליארד. צריכה מוסדית 250 מיליארד. אתה רוצה את זה להזרים לשוק המקומי. עכשיו, מה שאתה אמרת לי בעצם, שממשלה באה ואומרת לציבור הצרכנים שלה, אל תקנו בישראל. למה שתקנו בישראל? אתם קונים בישראל, אתם משלמים מס ערך מוסף 17%. תקנו בחוץ לארץ, תקנו מספקי חוץ, אני פותר אתכם, משלם מע"מ. הרי זה אפליה איומה, זה אחד העיוותים הכי קשים שיש. אז אין את האומץ לבטל את זה, היו חייבים לבטל את זה. האיחוד האירופאי ביטל את זה. ה-OECD שהיה כאן בא ואומר לנו, בטלו את זה. אנחנו חייבים לבטל כי זה עיוות בלתי נסבל שאתה פוגע במגזר העסקי שלך, ואין פה עניין של הציבור הצרכנים או מגזר עסקי. יכול להיות שזה יקרה אחרי הבחירות. אם לא ניצור מקומות עבודה הם לא יוכלו לקנות. יכול להיות שזה יקרה אחרי הבחירות, אתה חושב? חייב לקנות עכשיו לא מבטלים את זה לדעתך בגלל הבחירות? בוודאי שבגלל הבחירות. מה אמר לך שר האוצר בעניין? אני עברתי את הדיונים האלה והבטיחו לי שבטלו. מה אמר לך שר האוצר שאותו פגשת? שר האוצר לא נתן לי תשובה, אבל שרי האוצר קודמים אמרו לי שאני צודק. וכל הפקידות הבחירה יודעת שאני צודק. וגם ועדה בין משרדית עכשיו, שישבה כוללת כל הנציגות של כל משרדי הממשלה, כולל האקדמיה, אמרה שצריכים לבטל את זה. הרי זה עיוות זועק. איך אתה יכול לבוא ולומר לאדם שרוכש תרופות, או צורך חשמל, או מים בישראל, אתה תשלם מס ערך מוסף. אני שאל אותך עוד שאלה. וכשאתה קונה מספקי חוץ, אתה לא תשלם מס ערך מוסף. אורל, אתה היית ממונה על הכנסות המדינה לפני שנות דור. ועדיין אתה מבין במיסים. ראש הממשלה מדבר על הפחתת מיסים. עכשיו אתה תגיד לי, אני מצדיק את ראש הממשלה. שאלה מאיפה הכסף? ראש הממשלה, כשהיה שר האוצר, הפחית מיסים. הפחית מיסים. כשהוא היה שר האוצר, מס החברות היה 36%. פעלנו, השפענו גם עליו, הורדנו את זה ל-25%. זה היה אחד ממנועי הצמיחה של המשק. אוקיי. ראש הממשלה באמת מאמין בהורדת מיסים. אבל יש לנו גם הוצאה תקציבית, זה ירדת את האיזון הנכון. צריך להאמין לו שהוא יורד מיסים? אני יכול בטוח שהוא ירצה להוריד מיסים, והמס הראשון שהוא צריך לעשות לבטל, אם רוצים שתהיה מערכת מיסים נכונה, זה לבטל פטורים ממס. לא להעלות מיסים, לבטל פטורים ממס. לעשות את מערכת המס יותר שוויונית. זה מה שצריך לעשות. ברור. אוקיי, אוראל, אני אבל מאחל... אבל אני לא גמרתי את כל הסעיפים. אני יודע, אבל פשוט... יש עוד אחד שאני חייב לומר אותו במהירות. תאמר אותו במהירות. השקעות בתשתיות כדי ליצור מקומות עבודה חדשים, אנחנו צריכים בעשור כ-300 מיליארד שח להשקעות בתשתיות, חייבים להקים מנהלה יהודית שתתחיל בהשקעות בתשתיות בשיתוף עם המגזר העסקי, מה שאומרים PPP ו-BOT, ואם אנחנו נעשה את זה גם ליצור מקומות עבודה חדשים,
ואנחנו נוכל להניע את גלגלי המשק. על זה כולם מסכימים, ואני מקווה מאוד שזה יקרה אחר. אני מקווה מאוד... עניין ניהולי, יהודה. מה? עניין ניהולי. עניין ניהולי. כן. כן, אני יודע. אני רוצה מאוד להודות לך, אוריאל, שיהיה בהצלחה. נקווה שכולם ילכו לקלפי ויבחרו נכון. תודה, יהודה. כל אחד מבחינתו. תודה. כל טוב.